שלום, אנחנו בתקופת ספירת העומר נוהגים קצת מנהגי אבלות מכיוון שתלמידי רבי עקיבא מתו. למה? מכיוון שלא נהגו כבוד זה בזה. עשיתי פעם פירוש אומר למה היו 24,000 תלמידים, כי רבי עקיבא היה הרב של כלל ישראל, ובתור רב של כלל ישראל הוא הרגיש אחריות לעם ישראל, זה 60 ריבו, 600 אלף. מכיוון שההלכה אומרת שכל מלמד, מלמד בכיתתו 25 תלמידים, אז תעשו חשבון, 24 אלף תלמידים, שלכל אחד יש 25 תלמידים, זה בדיוק 600 אלף. וכשהם לא נוהגים כבוד זה בזה, זאת אומרת, עם ישראל לא לומד לנהוג כבוד אחד בשני. טוב, תגידו, זה היה בעבר. למה אנחנו צריכים היום לנהוג מנהגי אבלות? מכיוון שמי שמסתכל על הפוליטיקה הישראלית היום, לא שיש, לא הבעיה שיש דעות שונות, כך צריך להיות. כל בית מדרש, בית שמאי, בית הלל, רבי יהודה, רבי שמעון, הכל יש ככה. השאלה הם נוהגים כבוד אחד בשני. בית הלל היו שונים דברי בית שמאי, קודם דבריהם. יש מקום לדעתך, יש מקום לדעתי, אני חושב שהלכה כך. לא שדעתך מבוטלת, לא שאתה פסול. זה היה דרך ארץ, האמת והשלום אהבו. ו24,000 תלמידים האלה לא נהגו ככה, וזה חורבן בית שני אמיתי. אנחנו צריכים בית שלישי, אנחנו צריכים ללמוד, לנהוג כבוד זה בזה. גם כשיש דעות חלוקות ומוצדקות וטענות צודקות, כבוד. אם אנחנו בפוליטיקה הישראלית ננהג כבוד זה בזה, הכל היה נראה הרבה יותר טוב. אבל זה לא הם, זה אנחנו. אנחנו צריכים ללמוד לנהוג כבוד זה בזה. זה תיקון חורבן בית שני. יהי רצון שיבנה בית שלישי, מאהבת חינם, במהרה בימינו אמן.